שלום, כאן דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית. היום מתוך הרפואה האולטימטיבית אנחנו נדבר על עמוד השדרה, על החשיבות שלו. מעטים האנשים בעולם שמבינים את העומק שעמוד השדרה שלנו מחזיק בעצם את כל חיינו. על עמוד השדרה כל הגוף הזה מוחזק, מערכת העצבים שלנו שמקבלת בעצם את המעבר של מוח, מהמוח למוח השדרה בתוך עמוד השדרה. מה שמתרחש בחוץ בעולם זה מתח גדול. אנשים נמצאים בחוסר ודאות. וזה ברור שזה מכניס אותם למתח. מה שמגיב ראשון במתח הזה זה השלד שלנו, אנחנו מתכווצים. אנחנו מתכווצים הרבה מעבר למה שאנחנו מודעים בכלל. וזה משנה לנו את מערך עמוד השדרה שלנו. אם אני מסתכל עכשיו על הדגם הזה, אני רוצה שתראו שכל החיים שלנו בעצם תלויים במוח השדרה. הדבר הדק הזה, שהוא בקוטר של האצבע הקטנה שלכם, של הזרת שלכם. אם יורידו לכם את ארבעת הגפיים, אתם תחיו רגיל. אמנם בלי לזוז, אבל אתם תחיו רגיל. אם נשנה לכם קצת במוח השדרה, אם הוא קצת ייפגע, חלק גדול מהבריאות שלכם ומהתנועה שלכם ומהיכולות שלכם ייפגעו. החוליה הזאת, שבעצם מוח השדרה עובר דרכה, מחזיקה עם שרירים, גידים ורצועות את כל המעמד השלדי שלכם. כשאתם נמצאים במתח כלשהו, החוליות האלה יכולות לסטות ממקומן ולגרום ללחצים על מערכת העצבים ועל מוח השדרה. וכאן מתחילים כאבים, חולי, שניהם ביחד. אז במיוחד, בזמן האתגרי הזה בחיים שלנו, מה שקורה בארץ ובעולם, עם כל הנושא של הקורונה, יש עבודה, אין עבודה, יש ודאות, אין ודאות, לפחות אחת לחודש תקבלו טיפול כיוונון עמוד שדרה, זה כאשר אתם בריאים. אם אתם חולים, פגועים, פצועים, כואבים, מסיבה כלשהי, תיכנסו לראות מישהו שיטפל לכם בעמוד השדרה כמו שצריך, ולהביא אותו למצב אופטימלי, ולתת לכם את היכולת להסתדר בעולם הזה ספציפי, בדיוק עם כל מה שקורה עכשיו, ביכולות הרבה יותר גבוהות של עמוד השדרה שלכם. בפעם הבאה נדבר על הביוכימיה, על מה אנחנו אוכלים, על מה אנחנו שותים, במצב החדש הזה שנוצר לנו בעולם. שימו לב, המצב החדש הזה כבר מתרחש מספר חודשים, ובשלב זה זה לא הולך להפסיק עדיין. זכרו שהחיים שלכם תלויים בדבר הזה, עמוד השדרה שלכם. תנו עליו את הדעת בצורה משמעותית ביותר, תבדקו אותו, תפלו בו, תאמנו אותו, תשחררו אותו, תשמרו עליו. תודה רבה לכם ועד לוידאו הבא.